בשביל שאני אוכל בעצם לעבוד עם הגיט, אני צריך גם אותו להתקין כספרייה על השרת שלי, אז אני אעתיק מכאן את הקוד הזה, sudo apt install git, נחזור לשרת, נדביק והוא יתקין לנו. מכאן אני רוצה לוודא שההתקנה שלי בוצעה בהצלחה, אז אני יכול לכתוב git -p, ואני רואה שהגרסה היא 2.43, מצוין. ומפה אני רוצה בעצם להתחבר לאותו השרת עם החשבון שלי. אז אני צריך לכתוב את השם שלי, שמשתמש של הגיט, ועכשיו את האימייל, אז אני אשנה כאן מניים לאימייל. מצוין, ומכאן אני יכול לבצע כבר קלון לאותו ריפוזיטורי שיש לי. אז אני הולך לגיטאפ שלי, ומעתיק את הכתובת של אותו הפרויקט, חוזר לשרת. קודם כל רוצה לוודא שאני נמצא בתיקייה של הפרויקט שלי, אז אני אכנס אל התיקייה הזו, אמרנו שזה נמצא ב-home. בואו נראה שהתיקייה שלי מופיעה כאן, מצוין, cd. client test, אין לי כאן שום דבר, ועכשיו אני רוצה לכתוב כאן sudo git clone, את הכתובת של הרפוזיטורי, רווח, נקודה, למה? כי אני לא רוצה שהוא ייצור לי תיקייה חדשה. אני רוצה שהוא יתקין לי את כל הקבצים בתיקייה קיימת. אז clone into, remote, done, מצוין. בואו נראה שהכל מופיע כאן, ls, אין לי שום בעיה. עכשיו, במידה ואתם מגנים על הפרויקט שלכם, הוא יבקש מכם גם איזושהי סיסמה. ואם אתם תנסו לכתוב את הסיסמה של הגיטאפ שלכם, כשאתם תעשו קלון או פול, או עוד פקודות אחרות של גיט, אז הוא פשוט יגיד לכם שיש איזושהי שגיאה והסיסמה הזאת לא מתקבלת, אז אתם תצטרכו ליצור טוקן אקסס. בשביל ליצור איזשהו טוקן אקסס, אתם יכולים ללכת להגדרות של הגיטאפ שלכם, settings, לגשת ל-Developer Settings, בעצם ההגדרות של המפתחים, ללחוץ על Personal Access Tokens Classic, ו-Generate New Token Classic. נשתמש בסיסמה שלי. ולאחר מכן אתם יוצרים פה את הטוקן, את אותו טוקן, Generate Token. בסדר? אז מי שרוצה להשתמש בפרויקט פרטי או פרויקט שהוא מוגן על ידי סיסמה, וכמובן שלא כל אחד יכול לגשת לפרויקט שלכם, אז אתם תצטרכו להוסיף את אותו הטוקן.